דיסק און קי בגודל מיוחד ושימושי, זמין בנפחים של 1 טרה עד 16 טרה. אני רכשתי את גרסת 2 טרה בפחות מ-19 שקל. בחרתי בצבע אדום בולט שלא ילך לאיבוד. יש גם גרסה אפורה. זה מוצר של חברה מוכרת. הוא מגיע עם מטעמים לחיבור ישיר לסמארטפון, אצלי זה האייפון ולאייפדים. אני אישית חיברת אותו גם לאייפון וגם לאייפד. פשוט ונוח, כולל מתאם שכבר כלול במחיר. ממליץ בחום, זה מוצר שחייב להיות בתיק ללימודים, לעבודה, לגיבוי, תמונות, לשימוש יומיומי. הוא תומך בחיבור USB מהיר למחשב וגם לסמארטפון, בלי צורך בדרייברים או תוכנות עזר. תלחצו עכשיו על הלינק לרכוש. מוצר מומלץ מאוד. אגב, המוכר אמין והמשלוח הגיע מהר במיוחד. ציון שלי לסיכום, 9 מתוך 10 בסולם צור סגל. תהנו.